שמי מייק אדל, אני דוקטור לפיזיקה, עוסק בתחום של מחזור מים אפורים שנים רבות. מים אפורים הם מים שאנחנו משתמשים בבית, אבל ניתן בעצם להשתמש בהם פעם שנייה. יש לנו את המקלחות שלנו, הכיורים שלנו, האמבטיות שלנו. את המים האלה אפשר לקחת אותם, לטפל בהם ולעשות להם שימוש נוסף. כדי לאפשר מחזור מים אפורים, צריכים להפריד את הצנרת בבית, וזה ניתן לעשות בשיפוץ יסודי, או בבניין חדש, או בתמ"א 38. השימושים העיקריים הם קודם כל להדחת אסלות, ודבר שני, להשקיה. יותר משליש מהמים בבית פרטי בעצם יורדים היום באסלה. במקום לקחת מים מהכינרת, אנחנו בעצם יכולים לקחת מים, למחזר אותם בתוך המבנה, ולהדיח את האסלות איתם. יכולים לחסוך יותר משליש מעלות חשבון המים שלנו, אבל יש לזה גם השלכה מאוד משמעותית לגבי כלכלת מים של מדינת ישראל כולה. תעשייה ישראלית, גאווה לאומית.